אתם הגזמתם עם כל מה שרשמתם וזה, אבל תמיד הייתי בקשר טוב עם מכבי חיפה. דיברתי איתם לאורך כל הקיץ, היו דברים שלא הסתדרו, והנה זה הסתדר, ומחר בעזרת השם אני אחתום על חוזה חדש. אני מבין את הקש של האוהדים כלפיי, ואני מקווה שבמהלך העונה השריקות בוז שקיבלתי הפכו לכפיים. מכבי חיפה מועדון שגדלתי פה מגיל 10, ומחר אני חותם על חוזה, וזהו, אני עכשיו כל כולי למכבי חיפה, וגם הייתי, ומקווה שביחד נגיע להישגים. אף אחד לא מושלם, ובעזרת השם לאט לאט אנחנו נלמד את הדברים הלא טובים. האמת שהשנה יש משהו שונה, שגם מי שהספסל גם רעב להיכנס ולתת כל קולו, זה בא מהאמונים, רובי נותן לנו הרבה מוטיבציה, וזה... כל אחד מחכה לדקה שהוא משחק, והשנה יש הרבה אנרגיות חיוביות, וכל אחד מקווה ש... יפתח בהרכב בסופו של דבר. קודם כל מבחינת ההרגשה, אז ברור שעד אתמול ההרגשה היא כולם היו מצוברחים, הראש קצת למטה, אבל אין לנו זמן לעסוק במה שהיה ולהיות עם הראש למטה, לאחר פנים שלנו הם קדימה. לקראת המשחק נגד קריית שמונה, אתמול ראיתי את המשחק ואני בטוח כולם, שכל השחקנים גם כן ראו, קריית שמונה זה אלופה וקבוצה טובה מאוד, ו... אני חושב שמעכשיו ההתייחסות צריכה להיות רק לכיוון המשחק הזה. תראה, מה שאתם יודעים זה מה שהיה, אוקיי? כן. אבל אני כמאמן אתייחס לשחקנים שנמצאים בסגל, אני לא מכחיש, אבל אני חושב שמן הראוי זה להתייחס לשחקנים שישנם היום בסגל. ואם שחקן אחר יצטרף ותשאלו אותי, אני אענה לכם עליו. אוקיי, אז אני אמשיך. אנחנו התחלנו גם את הליגה. והעיסוק שלנו כרגע זה במשחק למשחק. היה משחק נגד מכבי תל אביב, שיחקנו בו טוב, היו הרבה רגעים טובים, היו גם פחות טובים, ובגלל זה גם הפסדנו. והפנים שלנו הם כרגע לכיוון קריית שמונה. מה שצריך לחשוב ולהשיג, כל אחד כמובן שאני משיג מכל משחק ומכל אימון גם כן. אבל כרגע הפנים הם קדימה לכיוון קריית שמונה, ואיך אנחנו נתמודד מול קריית שמונה. למעשה דיברתי ואמרתי קודם, משחק מאוד קשה לקבוצה חזקה. בשיטות משחק, בסגנון משחק, זה כל הזמן, יש כמה אפשרויות של... שתוך כדי משחק אתה גם משנה, ושחקנים מתרגלים לזה. כשאתה מוביל, אז יש מצב ואתה מרגיש איזושהי מצוקה, אז אתה יודע, אתה משנה טיפה ביותר בקטע הגנתי, וכשמובילים עליך, אז אתה משנה את הסגנון ואת השיטה ליותר התקפי. למעשה במשחק האחרון, אז היו, כמו שאמרת, שתי שיטות, ויכול להיות שיהיו עוד שינויים גם במצבים אחרים. זה חלק מתפקוד של קבוצה, אני חושב ששחקנים הם משחקים מגיל 9 ותאמין לי שהם יודעים לשחק בכל שיטה. אני מאמין שיש דרך וכשאתה מאמין בדרך שלך והדברים עובדים כמו שצריך, אז הכל מסתדר. כך שאני לא חושב על סיטואציות שליליות לקראת משחקים ובכלל בחיים. כך שמטבעי אני מאמין תמיד בתוצאות טובות ושנעשה את מה שצריך ביום שבת. קריית שמונה היא האלופה ובזכות, וגם השנה הם יהיו בצמרת חזק, ללא ספק, רואים את זה. עכשיו המחזור הראשון עבר בשלום עם הרבה משחקים טובים גם, אטרקטיביים, שעושים טוב לכדורגל אחרי העונה האחרונה.